יש איזה גבר מחבץ. אז בבקשה לי, תגידי למה לחבץ טוב. מה קורה פה בת? אלוהים ישמור. לא. לא תביא את הטלפון לרינתות. זה יפלוך, ולשמור ויציל. ככה תגידי יום הולדת, מה קורה פה? זהו. של את הרגליים, רגע את הרגליים איתה. אורי, אתה רואה לי כלל להסתכל? פשוט. ואתה יכול להפיק את המוזיקה בבקשה. כמה יש לנו? 9 או 7? 9 או 7 יש לנו? 9? 9 כאלה? 9 כאלה בחצר. הוא אמר, לא קוראים חמדה. חמדה אמרה לי, תגידי, תקשיבי, אני בא איתך ליום הולדת של שוגי ונונה. את רוצה לקרוא לך נונה? או פוני, מה את רוצה? או סתם אמונה, פוני? טוב, פוני. אני יכולה לקרוא לך שוגי? טוב, תודה. אז הוא אמר, אני רוצה לבוא איתך ליום הולדת של שוגי פוני, זה חמוד. של שוגי ופוני. טוב, אמרתי לזה חמדה, אם את רוצה לבוא איתי, את חייבת להתנהג כל הלילה יפה, ולא לשגע אותי בקרקורים שלך כל הלילה. היא הבטיחה וקיימה. והבאתי אותה. היא אמרה לי, תשמעי. אתמול, כשהיית בטלפון, שמעתי שמספרים לך כאלה סיפורים על שוגי והפוני. אני ממש הלכתי. היא הלכה לתרנגולות בעלול, ובאמת יש לך תמונה של תרנגולות אולי שהם יאמינו לי? אין לך? היא יצא בפעם הבאה, אני יודעת לכם את התמונות. באמת יש, נכון שיש לנו? היא מאמינה לי אפילו. אז היא אמרה לי, חמדה אמרה לי, תקשיבי חגית, לבבית, יכול להיות לבבית או חגית, מה אתם רוצות? לבבית. תקשיבי לבבית, אנחנו מסכימות שחמדה תלך בפני שתספר לו את הסיפור שתחזור ללול. זה הסיפור שהיה כך היה. אתמול בערב אני מתקשרת לעוד היה. זאת אומרת, עודי. את יכולה לספר לי כמה סיפורים על שודי? עודי אומרת לי, בוודאי, בכיף. אתם רואים איך עינת? בוודאי, בכיף. חמדה, תשתנלה, היא אמרה, מה? אני הולכת לשמוע סיפורים על שודי, אני לא מאמינה. רגע, איפה הטלפון שלי, מוש? תביא את הטלפון שלך, שנייה, מהר. חגית, תקשיבי, רגע. אני רוצה גם לשמוע, רגע, תני לי. הבאתי את הטלפון גם, באתי לסלם כאילו. הבאתי לה את האוזן, היא מקשיבה. אני והיא מקשיבות ביחד, כן? ואז ככה אני שמעת, תשמעי חגית, אני חייבת לספר לך סיפור. פעם, לפני הרבה שנים, כששוגי הייתה קטנה, ממש קטנה, ממש קטנה, היא הייתה צריכה לשיר. טוב. היא הייתה כל כך קטנה, שהיא רק התחילה כבר להתלונן בשירותים. היא רק נגמלה מהשירותים. והיא רק התחילה ללכת לשירותים, ויום אחד היא התחילה לנו לאיבוד. אמא שלי ואנחנו ואבא שלי
ועודי, והאחים שלה, נכון כל האחים? נעלמה, שוגי נעלמה, הלכה לאיבוד. כל הבית מחפש אחרי שוגי. שוגי, איפה את? תחזרו אחריי. שוגי, איפה? שוגי, לאן נעלם? שוגי, לאן נעלם? שוגי! שוגי! לא מוצאים, ככה צעקתם? כן, משהו כזה. כל הבית צועק, ושוגי איננה, יוצאים החוצה, מחפשים מאחורי הציפים. איפה היית בסרטים? לא יודעת שזה מה זה רציתי היא ללמוד טבעה, להתקדם. טבעה ושם. תקשיבו, ומחפשים, לא מוצאים. היא הייתה בארון? בסוף מישהו מכולם מרוב מתח ומרוב עצבים ומרוב לחץ, שזוג הלכה לאיבוד, היה צריך להיכנס לשירותים. הוא הלך לשירותים, הוא רצה לשבת, ומה הוא ראה לשירותים? מה היא עושה שם? מתפנה. מוכרת. מי יודע? מישהו יודע? איך מוכרים? בסוף זה תראו לי איך נראתה. ואז קרא, נסע לגרנד גניון, כן? משהו כזה? בחיפה. הלכו, עד שהגיעו. היו שם מתקנים, זה מתקנים של שמו של לונה פארק. היו שם מתקנים של לונה פארק. וכל המשפחה השתעשעה בחגיגה כמו שהם אוהבים לחגוג, נכון? ואז פתאום פוני הבינה שצריכה לשירותים, ונבנה היה ממש תינוק, היא זאת שגל לא יכול לקח בתי מנבנה, אז היא אמרה, פוני, תלכי, תראי, תרואה שם את המדרגות, תרדי למטה, תרדי ישר, תרואה שם סימן, תלכי איתה בת 5 אולי בת 5.5, אולי בת 5.15, אני לא בטוחה, ואז היא הגיעה לשירותים. ולא חזרו לשם. עד היום היא לא חזרה לשירותים. רינת נסעה. חברים פה! זהו, היא לא חזרה לשירותים, היא לא רק מתגרת. זה התעלומה עד היום, רינת לא מבינה מה קרה פה. רינת מחכה לה, רינת מסתכלת מלמעלה עם התינוק שלה שמסורח לה, ונהיה כולו אדום נבנבוני, והיא מחפשת ומסתכלת. ברגע שתחזור מהשירותים ידיים עיניים ותפס את הגלה, נבנבון צורח, ונונה לא מגיעה, פוני לא מגיעה. מחכה, 5, סיפור אמיתי, נכון אמיתי? 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה. היא חשבה שהיא טבעה בשירותים, והיא באה לעזור אותה, היא נפנה, יצאה בעגלה, ואיך היא תלך לשירותים כשהיא לא יכולה להגיע. ואז היא הולכת, היא פתאום סלח לי, ראית את טלפון, ילדה אחת בגד ורוד מכף רגל ועד ראש, ילדה מהממת, חילונית ויפה, ראית? לא. את בגלל? כל הקניון מחפש. כן, אני ראיתי אותה בשירותים. לא, זאת. בשירותים. היא לא לבושה בוורוד. נכנסו לשירותים, ולא מצאו אותה גם בשירותים. היא גם לא ישנה בשירותים, היא נעלמה. הילדה נעלמה, היא לא חזרה בשירותים, והיא הלכה היא לאיבוד. נכנסה לתוך השירותים. ואז סגרו עליה מים בתוך המים. ואז, מה שקרה, תשמעו. כולם כבר בוכים, אמא שאת כבר בוכה, הלכה לי ילדה לאיבוד, משטרה, עניינים, סיפורים, בלגן, כל הקניון. באמת. כל הקניון, לא חזרה לשירותים. הילדה, כל הקניון עומד על הרגליים. כולם מחפשים את פונפונלה, הפרדרדלה, ולא מוצאים. ואז אמא שלה כבר בוכה מרורים, וכולם כבר נבוכים. לא יודעים מה לעשות, לא מוצאים ידיים בגד ורוד, כי זה לא כזה מסובך למצוא ידיים בגד ורוד, זה כזה מסובך. לא מוצאים, היא לא חזרה מהשירותים. ואז, לא יודעת איך בא להם בראש, אמרו, טוב, נחזור בחזרה למתקנים, נשאיר אותה כבר שיקחו אותם. סתם. נחזור למתקנים ונראה אולי שם היא נמצאת. קוראים את הגברת. על מה היית זוכרת את זה במתקן? טרקטורון. הטרקטורון? מה את אומרת? הטרקטור בנחת בשלווה. מה קרה שיעל עבר ליד המתחמת? אמרו לה בוא שאני כתוב בבית שלו. ואתה מבינה את כל הדרמה שהייתה בחוץ. אני בכל זאת מצחיק. פשוט לא רמנה שהייתה קיבלתי תעודת הצטיינות, ולא מספרים את זה בטלפון, זה לא לרמה שלי. ואימא שלה, והייתה לה תעודת הצטיינות שהייתה מונחת על המקרר. הייתה שם תעודה כתומה מלפני כמה חודשים, לא יודעת מתי? שנה. לא, זה היה בשנה שעברה. משנה שעברה אפילו? אוי, נו באמת. ככה בשביל כל כך הרבה זמן אחרי פסח. אחרי פסח אני אני לא מאמינה, אמא שלך נקראת. לא משנה. בקיצור, אז מה נראה? אנחנו יכולים להתקדם. בקיצור, מה שקרה. פונפונלה באה הביתה, הורידה את התעודה הכתומה, שמה תעודה כחולה, ולא אמרה לאף אחד שקיבלה תעודת הצטיינות. אבא שלה היה בבית, היא לא סיפרה לו.
שיעל היה בבית היא לא סיפרה לו, לימור שהייתה בבית לא סיפרה, לא סיפרה הבאה. שמה לה מקרר והלכה. אבל אמא שלה אישה פיקחית, יש לה עיניים טובות. יש לה 4 עיניים, כי יש לה גבוהות משקפיים. אז היא רואה עוד יותר טוב ממני, והיא באה ומה היא רואה למקרר? המקרר שלי גם כזה מתפנדה לי בסדר, מקרר כזה. אז היא רואה משהו כזה פתאום מוזר על המקרר, משהו שבצבע שונה. ואז היא אומרת, צוני, קיבלתי היום תעודת הצטיינות, יכול להיות דבר כזה. היא אומרת, ואבא שלה היה בשוק, הוא בבית כל היום, היא לא אמרה לו מילה. כשילד קיבל הלם, הלב בכלל התעלפה. איך האחות הזאת לא מספרת מה קורה איתה. וקיבלה מחיאות כפיים על הצניעות שלה. אז כל אחד מקבל אחד. רגע שנייה, אבל תשים את השאלה בדממה, בואו הנה. בדממה, כי רינת רוצה לברך. אמא של המנה. והיה שנגמר לי המקום, אני רוצה שתצלמו. בואו לי המקום בפלאפון. לא, זה של אמונה. למה לא קיבל? מה זה רק אחד. אורי, זה השלישי שלה? לא. למה אתם מקבלות 2? אתה בא אורית בצילום? אורית הייתה אמורה לקבל 2. רגע, אבל אני לא, אני צריכה אצלי, אתה תשלח את זה ואני אשלח את זה ליד. זה היה קצר, זה היה אמור לצאת אליי. כן, נכון, הוא אמר מי שלא היה. הוא בא לי להייתי. אבל מי שלא אמרה, דבר בעזיתי ככה. טוב, אז אני רוצה לברך את אבישגי. אני רוצה שתכירי לאדם, אבל זה מהלב. אבישגי המתוקה והיקרה לנו כל כך. מה אפשר לאחל לילדה כל כך מדהימה וגיבורה, חברותית, חכמה ומלאת כישרונות? אז נאחל לך כולנו שישמור אותך ריבונו של עולם. תבורכי בכל הברכות הטובות. בשמחה, בבריאות, בהצלחה, בחן ובשכל טוב. יהי רצון שתגדלי לתפארת כל המשפחה ותשפיעי אור וטוב לכל הסובבים אותך. יהיה לך המון ועוד המון מזל טוב וחיים ארוכים ומאושרים. אמן. אוהבים אותך עד אין סוף, כל המשפחה. בטח תשמרי. טוב, אמונה שלנו המקסימה, תקשיבי. לפני 9 שנים בדיוק, בתמוז הגחת לעולם. תינוקת רלדה ומתוקה. שמך נקרא אמונה, כי חלק מההיריון נולדה במתח, אך באמונה גדולה בבורא עולם. כבר בבטן קיבלת ברכה מהרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, ברכה שברוך השם התקיימה. הכנסת אור ושמחה לחיינו, והנה גדלת ופרח לילדה מאמנת, אחראית, חרוצה ובוגרת, ילדה רגישה בעלת לב זהב, שעוזרת לכל חברה ונצרך. חברה מסורה, אחות נהדרת, ריקוד, דרמה ואומנות מאוד אוהבת. דרמה. הדף קצר מלהכיל את מידותייך הטובות, אז נעבור לשלב הברכות. המשכי לגדול ולצמוח ולעלות במעלות התורה. הצליחי בכל מעשייך, בריאות, אושר ושמחה ילוו את חיי. אוהבים, כולנו. זה מה שרק אני ואת עושים את זה? אני לא יודעת גאה בכם, תשאל לנו, לא אשתגע שבא לי לצרוע אתכם.
אורי, צלמי בטלפון האדום שלי אחר כך, אורי. בואי, מיה, בואי. בואי תנסי את זה. איזה יפה, מיה. ככה. איפה חיוך מיה? נרים גבוה ואת הטוסית נזיז מצד לצד עכשיו כולם לאחור לנסוע סיבוב גדול ופרצוף של גמד אז עכשיו זה הזמן לעשות עוד בלגן מגדול עד קטן שחבל פה על הזמן מאו כולם נרים גבוה הידיים מאו לקפוץ על התקרה ביחד עוד ועוד כפיים באו איתי למסיבה ועכשיו כולם עושים